אז בעזרת השם נמשיך את ה... את ה... מה שדיברנו על החד גדיה. אז רק נזכיר בקצרה שהחד גדיה למעשה זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, הכוונה שלכאורה הפיוט הזה מאוד לא מובן מה הוא עושה בליל הסדר, מה העניין שלו. אבל כמו ששבוע שעבר דיברנו, שלמעשה זה דרך חז"ל והצדיקים זה להלביש סודות וחוכמה מאוד עמוקה בהנהגה של הבריאה בתוך סיפורים שנראים לכאורה פשוטים. וגם הפיוט חד גדיה זה אחד מהדוגמאות לדבר. ושבוע שעבר אמרנו שהגדי, החד גדיה זה גדי אחד שקנה אבא, זה מרמז על מה שיעקב אבינו קנה את הגדי, זה סוג, זה בחינה של עבודה ובירור, שזה נקרא בירור הגבורות. הגבורות זה המידות הלא טובות שיש לנו, שזה כעסים, הקפדות, קינה, ואו תאוות של העולם הזה, שזה מרמז על שתי משיכין, שיש בזה שתי בחינות של עבודה בתיקון הגבורות, בעבודת המידות והתאוות שלנו, יש בזה שתי בחינות. והחתול שאכל את הגדי, כמו שדיברנו בשם הגאון מווילנה, שאומר שהחתול מידתו זה קינה. והקנאה זה מידה שמאוד קשה לברר אותה. אחד הקשיים של לברר את מידת הקנאה זה שהיא נסתרת בתוכנו, ואנחנו הרבה פעמים לא מרגישים שאנחנו בעצם פועלים, חושבים, מרגישים מתוך מקום של הקנאה. הקושי במידת הקנאה, שאנחנו לא רואים, הרבה פעמים אנחנו לא שמים לב, וגם אם אנחנו מרגישים משהו, אנחנו לא כל כך מייחסים למשהו שלילי. ודווקא בגלל הסיבה הזאת, המידה הזאת כל כך תופסת אותנו. וכמו שאנחנו רואים, גם במקרה, במעשה של, זה כבר מתחיל מקין ואבל, שקין קינה באבל. לאחר מכן אנחנו רואים את זה אצל, ויקנו בו אחיו, אצל יוסף הצדיק, שזה גרם, בסופו של דבר זה השתלשל עד למציאות של מכירת יוסף למצרים. ובפשטות זה גם גרם לירידת עם ישראל למצרים. מקרה נוסף שאנחנו רואים את זה בעניין של שאול ודוד. היה של שאול ודוד, כל הרדיפות ששאול רדף אחרי דוד, זה גם כן היה ממידת הקינה. מתוך זה אנחנו לומדים עד איכן הדברים מגיעים, עד כמה שהמידה הזאת היא מידה מאוד מאוד קשה לבירור. דיברנו על זה שבוע שעבר, שאחת העצות להתמודד עם מידת הקינה זה להבחין שיש בתוכנו את הקינה. כשאדם מרגיש שהוא מקנה במישהו, אז לא לראות את זה כחסרון, נהפוך הוא. כשאנחנו מבחינים שאנחנו מקנים, זה טוב. מדוע זה טוב? כי קודם כל צריך לדעת, אנחנו בוודאי מקנים. גם אם אנחנו לא מבחינים, אנחנו בוודאי מקנים. אבל כשאדם מזהה בתוכו, הוא מבחין שיש לו קנאה בתוכו, המעלה של הדבר זה שהאדם יכול להתפלל ולהיכנס לעבודה. ועיקר העבודה הזה, לשים לב שאנחנו מקנים ולבקש מהקדוש ברוך הוא תציל אותנו מהמקום הזה. וכמדומני שהזכרנו את זה שבוע שעבר, והחידוש גדול מאוד ששמעתי מהאדמור מפוריסוב, שהוא אמר, כתוב שרחל, ותקנה רחל באחותה. מדוע? אז היה מצב שלאה כבר ילדה ארבעה בנים, ורחל לא ילדה. אז מה עשתה רחל על הקינה שלה? ותיתן ליעקב את בילה שפחתה. זאת אומרת, היא נתנה לו... שלום וברכה. היא נתנה, רחל נתנה ליעקב אבינו את השפחה שלה כאישה, והיא אמרה, וכתוב בתורה, ותיתן את בילה שפחתה, ותאמר רחל, אולי ייבנה ממנה. מה הכוונה ייבנה ממנה? שמעתי לפני שנים מאדמו"ר מפוריסוב, שהוא אמר, הוא שאל את השאלה הזאת, והוא אמר, איך רחל התכוונה, מה היא רחל התכוונה, שהיא אמרה, אולי ייבנה ממנה. עכשיו, עד עכשיו את מקנה באחותך שהיא יולדת ואת לא יולדת. עכשיו מה יהיה? נתת את השפחה, עכשיו השפחה תלד ואת לא תלדי. אז מה היא עשתה? עוד יותר הורה בתוכה את הקינה. מלא, עד עכשיו זה אחותה, עכשיו גם השפחה שלה תלד, בניבי לא תלד. אז הוא שאל את השאלה, אז למה רחל עשתה את זה? ולמה היא אמרה, אולי יבנה ממנה? אז אמר על זה פירוש נפלא מאוד. הוא אמר, רחל זיהתה שיש בתוכה את מידת הקינה,
ואז מה עשתה רחל? היא אמרה, אני אכנס במלחמה עם מידת הקינה. אני אגביר בתוכי את הקינה, אני אתן את שפחתי. ברגע ששפחתי תלד ואני לא אלד, אז מה זה יגרום לי? עוד יותר לקנות. אז אני אכנס למלחמה יותר חזקה במידת הקינה, על זה הוא אמר, ואולי יבנה ממנה. אז אמר האדמו"ר מפורסוב, ורחל צדקה, ומיד ששפחתה, בלהה, ילדה, שני בנים, דן ונפתלי, זה יגביר אצל רחל הקינה, אז מה היא עשתה עם הקינה הזאת שזה התגבר? היא הלכה וצעקה לקדוש ברוך הוא. תראה איזה מידות יש לי, תציל אותי מהמידות הזה. והמלחמה הזאת, בזכות זה ילדה את יוסף. זה הכוונה, אולי יבנה ממנה, שאני אכנס למלחמה יותר חזקה במידות. מכאן אנחנו רואים עד כמה גדול אצל הקדוש ברוך הוא הנקודה של עבודת המידות. והיצר הרע, איך הוא עובד איתנו בנקודה של עבודת המידות? היצר הרע, הוא אומר, אל תזהה שיש לך מידות לא טובות, אוי ואבוי לך. כי אז אתה תראה כמה שאתה אדם רחוק, כמה שאתה אדם עדיין עם איזה מידות לא טובות. אז אל תסתכל בזה, זה יצרת היצר. ואז כביכול, זה כמו העיקרון של הבת יענה. אני לא אראה את זה, אז זה לא קיים בתוכי. אבל הכל זה מהלך של היצר רע, זה הרמומיות הנחש. אבל הפוך, אנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בעולם הזה עם מידות לא טובות. זה המציאות שלנו. עם מידות לא טובות, האבות של העולם הזה, על זה אין טענה כנגדנו, הפוך. אנחנו ניכנס לנקודה של עבודת המידות, על ידי זה אנחנו זוכים לתיקון מאוד גדול. לכן, אם אדם מזהה בתוכו מידות לא טובות, שלא ייבהל מזה. זה צריך לדעת, גם לפני שזיהית זה קיים, זה היה קיים בתוכנו, זה לא עכשיו חדש. זה חדש שאנחנו רואים, זה לא חדש שזה קיים. ואין יותר גדול אצל הקדוש ברוך הוא מבן אדם שעוסק בתיקון המידות. גם רואים את זה אצל רחל. רחל, הדבר הגדול שלה, היא ויתרה לאחותה. הוויתור זה לא ויתור פשוט. רחל אמנם, אנחנו יודעים שהיא התחתנה עם יעקב, אבל כשהיא ויתרה ליעקב, ללאה, היא לא ידעה שהיא תתחתן עם יעקב. היא ויתרה ללאה על דעת זה שגם היא לא תתחתן עם יעקב. זה היה לסייעתא דשמיא. זה היה מבחינה של נס שהיא התחתנה עם יעקב. הוויתור הזה שרחל ויתרה ללאה, וכל זה שכדי שלאה לא תתבייש, כי אם הרי הידוע היה את הסימנים, אז יעקב היה רואה שזה לאה, היה מגרש אותה, יעקב. אם הוא היה יודע שזה לאה, היה מגרש אותה, הוא רצה להתחתן עם רחל, יעקב אבינו. אז הוויתור הזה, שהיא מסרה לה את הסימנים, כדי שלאה לא תתבייש, אנחנו יכולים לראות כמה זה גדול המעשה הזה, שכתוב, חז"ל אומרים, במדרש רבה, מגילת איכה, שבשעה שעם ישראל יצאו לגלות, אחרי חורבן בית ראשון, כל הצדיקים בשמיים, האבות, משה ואהרון, יוסף, דוד, כולם התפללו לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא קיבל שום תפילה, שום תפילה של כל הצדיקים הכי גדולים בהיסטוריה, לא קיבל שום תפילה. אומר המדרש, שבשעה שרחל עלתה למעלה, הכוונה התחילה לצעוק לפני הקדוש ברוך הוא, מיד הקדוש ברוך הוא אמר, רחל מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך ושבו בנים לגבולם. אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא אמר, למה אני מחזיר את עם ישראל? בזכות מי? בזכות רחל. בזכות זה שהיא ויתרה לאחותה. זאת אומרת, הוויתור, עבודת, הנקודה של המידות, כמה, איזה תיקון עצום ונורא זה עשה, שזה הולך עם עם ישראל לדורות, והקדוש ברוך הוא מנחם, שום צדיק, המדרש אומר, לא אברהם, לא יצחק, לא יעקב, שום צדיק לא יכל להועיל בתפילה, ברגע שרחל הגיעה למעלה, והתחילה לצעוק, מיד הקדוש ברוך הוא אמר לרחל, רחל מיני קולך מבכי. אנחנו רואים את הנקודה של העמידות. אז זה החתול שאכל את הגדי, זה העבודה של זה הנקודה של מידת הקינה, שמסתירה את הצדיקים שנקראים גדיים, שזה שני המשיחים, כמו שדיברנו שבוע שעבר, והעמידה של הקינה בפרטות היא מסתירה את אור הצדיק בתוכנו. זה מה שרבנו אומר בתורה י"ז בלקוטי מוהר"ן, שלפעמים נעלם אור הצדיק אצל האדם. אור הצדיק זה הכוונה אור של הקדושה. פתאום אדם נופל איזה חשיכה לתוך צמצום, והרבה פעמים אנחנו לא יודעים למה זה קרה, למה נפלנו לתוך החשיכה והצמצום. אתה צריך לדעת, יש פה איזה שורש בעבודת המידות, ובפרט בנקודת הקינה. וכל שכן, אם אדם חלילה מקנה, וכתוצאה מהקינה הוא חולק, מקפיד על הצדיק, שזה עוד יותר ועוד יותר הנקודה הזאת, שאדם מגיע להקפדה.
לכן, נכון שיש לפעמים, בדור שלנו זה הרבה פעמים זה קורה, שיש מצווה מהתורה לדבר לשון הרע, זה דאורייתא. זה מצווה מהתורה לדבר לשון הרע ולחלוק, כי ככה נגיע לגן עדן הכי מהר, אבל ההצעה היא לוותר על המצווה הזאת. לא ידישו אותנו אם לוותר על המצווה הזאת. זה, למרות שזה מצווה מהתורה, בדור שלנו אנחנו רואים, זה דאורייתא. אבל כדאי לוותר על המצווה הזאת. אפשר להגיע לתיקון גם בלי המצווה של לחלוק ולדבר לשון הרע. אז זה החתול, ועם ישראל בעקבות הקינה ירד למצרים. אז כתוב בספרים שכשאנחנו נופלים, אז אנחנו נופלים לתוך מצרים. מצרים זה מושג כללי. אז זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, מצרים זה נקרא מצרים, זה לשון מצרים, גבולות, זה הגבולות של היצרה, הוא סוגר אותנו. פירוש הדבר שאדם נופל לתוך גלות, זה יכול להיות אין עם ישראל באופן כללי מה שהיה במצרים, ואין באופן פרטי, אדם נופל לתוך גלות פרטית, כתוצאה מהקנאה, וגם העניין של המידות, זה הסיבה העמוקה והנסתרת שאנחנו נופלים לתוך מיני חושך. כשאדם מרגיש פתאום אני בחושך, אני לא מרגיש שתור השם, אני לא מאיר לי, אז אדם צריך לדעת, צריך לעשות, רבנו אומר, בתורה פי בית חלק שני, מיד האדם יעשה תשובה. סימן שיש איזו מידה שאני צריך לתקן. וזה בא הכלב, את הכלבה ונשך לשונרה, זה הכלב שנשך את החתול, זה הכוונה שגלות מצרים, שזה גלות הכלב, כמו שחז"ל אומרים שעל הדגל של מצרים היה מצויה דמות של כלב, וזה קליפת המלאק, זה הפנימיות של כל האטומה בעולם, זה קליפת המלאק, זה ההתקררות של הלב. המלאק, הקליפה של המלאק זה לקרר לנו את הלב, ברגע שהלב שלנו מתקרר ברוחניות, בקדושה, מיד הוא מתחבר עם מקום אחר. זה, יהודי לא יכול להיות במציאות של חלל פנוי. אם לא מתחברים עם הקדושה, לא מרגישים אור של השם בזה, מיד יש אור אחר, או חושך אחר. מיד תעבור המידות, העולם הזה מתחיל להעיר בנו וקושר אותנו אליו. זה הכלב, זה הקליפה שקושרת אותנו, זה בלב שלנו, זה לכן כלב זה נקרא, חז"ל אומרים כולו לב, זה מרמז על העניין שאנחנו מתקשרים עם הכוחות של הטומאה. למעשה, ברגע שאדם מתקשר עם כוחות הטומאה, צריך לדעת כלל גדול, אדם כבר לא יכול להתנתק מזה. אין לנו כוחות לצאת מזה. רבנו ארי אומר, הוא אומר את זה בדרך של קושייה, הוא אומר, אם אדם היה לו ניסיון של איזושהי תאווה או מידה לא טובה, והוא נכשל בזה. אומר, ברגע שאדם נכשל, היצרה מתגבר בתוכו הרבה מאוד, כי כל כישלון זה התגברות היצרה. אז אם לפני הכישלון לא עמדנו בניסיון, איך אפשר לעמוד בניסיון אחרי שנכשלנו כבר, ועוד יותר התחברנו? ועדיין שלא נצליח לעמוד בזה. אומר רבינו ארי, כן, נכון, אנחנו באמת לא יכולים כבר לעמוד בזה. רק מה כן האדם יכול? לרצות. האדם יכול לרצות שהקדוש ברוך הוא יסייע לו, לבקש ממנו, לבקש מהקדוש ברוך הוא את הסייעתא דשמיא, הייתה רצון, ואז מסייעים לאדם משמיים. כשאדם רוצה, מסייעים לו, וזו הבחינה שנקראת, שכתוב בפיוט חד גדיא, את החוטרא ואיכא לכלבא. יש מטה שמכה את קליפת הכלב. אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שכשמשה רבנו הגיע למצרים, כל הניסים נעשו על ידי המטה. וקח את המטה אשר בידך והקטע יאור, הרם את המטה אשר בידך. יש למשה רבנו היה מקל, מטה, ובמטה הזה למעשה הוא עשה את כל הניסים במצרים, בכוח המטה הזה. אומר רבנו אריה הקדוש בספרו עץ חיים, אומר שהמטה הזה זה סוד גדול מאוד, ובתורה כף א' רבנו גם מדבר על הנקודה הזאת. הצדיק, בפרט צדיק האמת, זה הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, להיכנס למלחמה של לעזור לנו, זה לא פשוט. הצדיק צריך להיות במקום רוחני כל כך גבוה וכל כך נקי, כדי להיכנס למלחמה עבורנו. מדוע? אומר רבנו, ברגע שהצדיק רוצה לעזור לעם ישראל, כל כוחות הסית רעך נלחמים איתו. נלחמים איתו בחריפות מאוד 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 גדולה. מדוע?
כי הם יודעים, היצרה יודע, הסמך הם יודע, שהכל תלוי עכשיו בהתחברות ובהתקשרות של עם ישראל עם הצדיק הזה. הוא יודע יותר מאיתנו את גודל מעלת ההתקשרות עם הצדיק. עצם העובדה שאדם מתקשר עם הצדיק, אז רבנו אומר בהלכות מוהר"ן, וזה גם כתוב הרבה בשאר הגלגולים, שנשמת הצדיק מתחילה להאיר לנו. ברגע שהיא מאירה, אנחנו מקבלים כוחות שלא ממיננו, לא מהטבע שלנו, לא מהמציאות שלנו. זה רבנו אומר בתורה נוטט בלכותי מוהר"ן, זה נקרא מסילות בלבבם. ואז האדם מקבל כוחות. לכן היצר מאוד נלחם. אבל הצדיקים שמבחינת שורשי נשמות ישראל, אותם צדיקים שעוזרים לנו לחזור בתשובה, כל העם ישראל זה צדיקים. בוודאי שאדם ירא שמיים, עובד את השם, הוא צדיק. בוודאי שהוא צדיק. אבל זה עדיין לא צדיק האמת. צדיק האמת, ההבדל בין צדיק לצדיק האמת זה שהצדיק הוא צדיק לעצמו. צדיק האמת זה צדיק שמוסר את הנפש בשביל לעזור לעם ישראל. וזה מלחמה נוראית. זה מה שרבנו אומר בתורה הידועה, בעל השדה. רבנו אומר שמי שנכנס לעסוק בתיקון נשמות ישראל, לעזור לנשמות ישראל, צריך לחגור את עצמו בגבורות גדולות מאוד. כי זה מלחמה רוחנית, נפשית, שעוברת לצדיק מאוד מאוד גדולה. אבל הקדוש ברוך הוא שתל בכל דור ודור צדיקים שיוכלו לעזור לנו. ואז הצדיק מוסר את הנפש. המסירות נפש של הצדיק, אומר רבנו אריה הקדוש, היא זה שבעצם עושה את מושג המתה. המתה זה הגבורות שהצדיק מקבל בשביל לעזור לנו משמיים. רבנו אריה מפרט את זה, מסביר בדיוק איך האור הרוחני הזה משתלשל עד שהוא מגיע אלינו. וזה נקרא, המתה זה נקרא מצד מידת הגבורות והשמאל שבעולם האצילות, איך זה משתלשל עד לצדיק. כאשר כל העניין של המתה, של הגבורות האלה, זה לתת כוח לצדיק בשביל לעזור לנו. והעזרה שאנחנו בעצם מקבלים מהצדיק, הוא מתחיל לשבור את קליפת הכלב שבתוכנו. והשבירה של קליפת הכלב, אנחנו לא יודעים את זה, כי זה הנהגה נסתרת של הקדוש ברוך הוא. אבל צריך לדעת, בפרט בדור שלנו, זה תמיד ככה, אבל בפרט בדור שלנו, אם בן אדם מערער בתשובה, יש לו רצונות, זה סיוע מאוד מאוד גדול, על פי הטבע, איך אנחנו יכולים בכלל להתעורר בתשובה בדור כזה? ומקיפים אותנו מכל השישה כיוונים, צפון, דרום, מערב, מזרח, למעלה ולמטה, מקיפים אותנו, וזה גלים של טומאה נוראית מה שקורה. והיום רואים את זה באתגליה. שאנחנו במציאות הזאת, ואנחנו רואים, וברוך השם, ועם ישראל מתעורר בתשובה. וככל שמתקיים בנו, כאשר ינו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, באור התשובה. כמה שרוצים להסתיר והתאומה מתגברת בעולם, ככה יותר מתעוררים בתשובה. זה מה שאומר רבנו אריה הקדוש, שהשורש של זה, זה הסיוע של הצדיקים עבורנו. ובאמת, הצדיקים של כל הדורות, תמיד ראו והסתכלו על הדור האחרון, על הדור שלנו. ראו את מה שאנחנו הולכים לעבור, תמיד כיוונו לסייע. הצדיקים הגדולים בעם ישראל. לדוגמה, רבנו אריה אומר שכל 10 הרוגי מלכות זה היה בשבילנו. זה לסייע לנו, לדור שלנו. בפרט שרבנו אמר, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח, שרבנו הבטיח. הוא ידע שכל העבודה שלו, כל המסירות נפש שרבנו, עשה מסירות נפש מאוד מאוד גדולה, שאנחנו לא יודעים, כי זו הייתה עבודה מאוד נפשית ופנימית אצל רבנו. זה כל זה היה בשביל לסייע לנו, וזה שובר את קליפת הכלב שבתוכנו. צריך לדעת, בדור שלנו אף אחד לא חזר או מתעורר בתשובה בזכות עצמו. בדור שלנו אי אפשר להתעורר בתשובה. המסכים והחשיכה של העולם כל כך עבים, כל כך גדולים, שהאדם לא יכול להתעורר בכוח עצמו בתשובה. אנחנו כל כך קשורים עם קליפת הכלב, שזה כולו לב. כל הלב של האדם בעצם קשור עם העולם הזה. כל אחד יש לו איזה דמיון אחר. אחד רוצה להיות סגן ראש הממשלה, אחד רוצה להיות מיליונר במנהטן, אחד רוצה להיות אדמור בתאילנד. יש, ברוך השם, מגוון של אפשרויות. היריד של היצר פתוח ומחבר אותנו. כמו שאמר לי מישהו, שבמקום שהוא גדל, בחינוך שהוא קיבל, זה היה בכזאת בחינה, שאם יש איזו תאווה בעולם הזה,
שהוא יוכל להשיג אותה, והוא לא ישיג אותה, הוא ייתן את הדין. הוא אומר, אנחנו רדפנו אחרי התאוות עם יראת שמיים. מה שהיה לנו ירער להשיג את כל התאוות. חס ושלום שלא נפסיד משהו, איזה תענוג של העולם הזה. אמרתי שהשורש והמקור של זה כתוב שבהגמרה, הגמרה אומרת שאם יש דבר שאדם יכול ליהנות, כמובן שהגמרה אומרת בקדושה, מהעולם הזה, ולא יענה, הוא ייתן את הדין על זה. משם היצר הרע לקח את כל היסוד הזה. שאם אתה, יהיה לך איזה תאווה בעולם הזה ולא תהנה ממנה, ואתה תוכל להשיג אותה, אתה תיתן את הדין. אמרנו את זה כמובן בבדיחותה, אבל זה, אנחנו יודעים שזה המציאות. זה המציאות שלנו, זה המציאות שלנו. לכן, עצם העובדה שאדם מתעורר בתשובה, פתאום רוצה את הקדוש ברוך הוא, רוצה את התורה, זה נגד הטבע מאוד, נגד הטבע של המציאות שלנו היום. זה מה שאומר רבנו אר"י הקדוש, זה הכל זכות הצדיקים. זה המקל שמכה בקליפת הכלב ויכול לשחרר אותה, בזכות זה אנחנו יכולים להשתחרר. לכן, הדבר ראשון זה הכרת הטוב על הצדיקים שהם כל כך מוסרים את הנפש. אנחנו צריכים לדעת מה שאנחנו אומרים סיפורי צדיקים ושומרים על הצדיקים ועל עבודתם, מעלתם, זה ודאי שזה אמת וזה דבר גדול. אבל אנחנו לא יודעים כמה איסורים הם מקבלים בשבילנו. זה, את האיסורים שהצדיקים מקבלים בגללנו ובעבורנו, זה אנחנו לא יודעים. וכל זה העניין של הכרת הטוב וההתקשרות עם הצדיקים האמיתיים. אז רבנו אומר שעצם העובדה שאדם בתורה קכ"ט, ארץ אוכלת יושביה, אז רבנו אומר שמה, שאפילו אם אדם לא יצליח להשתחרר מהתאוות שלו, לא יצליח לצאת מהמידות שלו, אז רבנו אומר, עצם ההתקשרות עם הצדיק, עצם הדבר שאדם מרגיש חיבור נפשי עם הצדיק, יהפוך את מהותו של האדם. זה כל כך גדול הכוח של הצדיקים. למעשה, היסודות האלה כבר כתובים בחז"ל, ובעריכות גדולה מאוד בכתבי רבנו האר"י הקדוש, הכוח של הצדיקים לעזור לנו. ואז זה מטה עוז. יש מטה עוז כזה, שברגע שהוא יתגלה בעולם, זה תהיה גאולה. זה כבר יהיה ביטול קליפת הכלב לגמרי. כמובן שזה המטה עוז של משיח צדקנו, שיבטל לגמרי את קליפת הכלב בעולם. ואז תהיה גאולה. הממשיך הפיוט ואומר, ואת הנורה ושרף לחוטרה. אז יש אש ששורפת את המטה. האש, זה צריך לדעת, פה אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. גם כשאדם זכה לצאת ולהשתחרר ממיצרי כבלי העולם הזה והקליפת הכלב, וברוך השם גם אדם מתחזק ומתעורר בתשובה וברצונות, לומד ומתפלל ובאמת עובר בדרך טובה, היצר הרע לא התפטר עדיין. אנחנו מצטערים על זה, אבל הוא עדיין לא התפטר. והוא עובד, והעבודה שלו זה 24/7. הוא לא חייב בשבת, הוא לא חייב בשמירת שבת. זה עם ישראל, רק עם ישראל. רק עם ישראל חייב בשבת, הוא לא חייב בשבת. לכן הרבה פעמים אנחנו מרגישים, גם בשבתות, מתגבר היצר על האדם, בכל מיני בחינות, בכל מיני מציאויות. והוא מעורר אש בתוך הלב שלנו. בעיקר האש הזאת, בעיקר זה, או, וזה הכי קשה, מחלוקת על הצדיק. לכאורה, למה שאדם יחלוק על הצדיק? מה, רק טובות עשה? הוא עושה לנו רק טובות, למה לחלוק על הצדיק? אז טוב, זה לא סיבה הגיונית, זה פשוט עבודה של היצרה. הוא מכניס דמיונות באדם, שהאדם מקפיד על הצדיק. אנחנו יכולים לראות את זה בצורה מאוד מאוד חריפה, בכל מהלך של יציאת מצרים. מי יותר גדול ממשה רבנו שבאתגליה, זה היה דור דעה, היה רשות משמיים למשה רבנו לעשות את הניסים הכי מופלאים עד הגאולה לעם ישראל. עם ישראל עם כל כך בזוי במצרים. העבדים משלו בנו, היו עבדים לעבדים במצרים. משה רבנו מגיע ותוך פחות משנה הפך את כל מצרים. הפך את כל מצרים, רואים בחוש איזה 10 מכות. משה רבנו לא רק שהוציא אותם ממצרים הגשמית, הוא מתחיל להוציא את עם ישראל גם ממצרים הרוחנית, שבתוך הלב שלנו היה מצרים. כי מיצירת מצרים אנחנו עכשיו מוציאים את מצרים מתוכנו. להוציא את עם ישראל ממצרים זה לקח שנה. ב-3,300 שנה אנחנו מוציאים את מצרים מתוכנו. ועם ישראל ראה פה בחוש.
יציאת מצרים, קריאת ים סוף, לאחר מכן מלחמת עמלק, כל הניסים שהיו שם, והגדול מכולם מתן תורה, עם ישראל קיבל את התורה, ועם ישראל גם הרגיש במתן תורה. מה הרגישו במתן תורה? דבר אתה עמנו ואל ידבר עמנו, השם פן עמות. זה כתוב פעמיים, הדבר הזה. אז עם ישראל רואה גדולת משה רבנו. שנה אחת אחרי מתן תורה, כבר איזה מחלוקות על משה רבנו. זה קורח ועדתו המרגלים, ואפילו מרים, שמה אנחנו יודעים ממעלתה וקדושתה של מרים, אין לשאר, אפילו היא, ותדבר מרים אודות האישה הקושיתה שלקח משה. ההסתרה הזאת, ההסתרה על משה, זה אם אנחנו רואים, זה, אם מתבוננים בזה, זה דבר הכי לא הגיוני בעולם. קורח היה, כתוב בספרים הקדושים, שקורח היה אחד מגדולי גדולי ישראל באותו הדור. הוא לא היה אדם פשוט. נהפוך הוא. אם קורח היה, כתוב בספרים הקדושים, שאם קורח היה מתאחד עם משה ואהרון, למעשה שלושתם יכלו להביא תיקון שלם לעולם. כי קורח היה תיקון הקו השמאלי, אהרון קו הימני, משה קו האמצע, האיחוד של שלושה קווים, על פי הסוד, זה סוד הגאולה, לאחד את השלושה קווים האלה. וקורח בא וטוען, שהיה בעל רוח הקודש והיה מתוקן בתאוות של העולם הזה, אבל הדמיון שהיה לקורח כנגד משה רבנו, זה פלא עצום. שמה הוא טוען על משה רבנו? שמשה רבנו כל הפעולה שלו זה ממידת הגאווה, הוא בעל גאווה. תראה, רק לאחים שלו, למשפחה הקרובה שלו, הוא נותן תפקידים בעם ישראל, זה נגיעות שלו, זה לא דבר השם. איך יכול להיות ששנה אחרי מתן תורה קורח בא וטוען כזאת טענה? איך יכול להיות כזה דבר? מפה אנחנו לומדים את גודל האש ששורפת את החוטרה. החוטרה, אמרנו, זה המטה עוז של הצדיק. זה מה שהצדיק יכול לעזור לנו בזה שהוא משחרר אותנו מקליפת הכלב. גם ששחרר אותנו, לא שחרר בשלמות, כי עם ישראל עוד לא היה בגאולה, בגלל חטא העגל. אבל הוציא אותנו ממקומות, מכזה מקום נמוך ושפל, הביא אותנו לכזה מקום רוחני גבוה, ושנה אחרי מתן תורה, שעם ישראל שומע, אנוכי שם אלוקיך, עם ישראל יכול, יש לקורח מי ששומע ממנו ומקבל ממנו, משה רבנו, כל מה שהוא עושה זה ממידת הגאווה. אנחנו מסתכלים את זה היום, זה לכאורה מה זה נראה. אין שיגעון יותר גדול מזה. אבל מכאן נלמד את כוח הדמיון. עד כמה גדול כוח הדמיון בתוכנו. אמן. מלך העולם שהכל ימלוא. אמן. כל האש שצורק את המטה זה מכוח הדמיון. כל הכוח של האש מכוח הדמיון. כן. רבנו, בתורה האחרונה, שרבנו אמר בחייו, זה תורה חטא חלק שני, זה נקרא תיקות הוכחה. אז שמה רבנו אומר, וכמה צריך לעבוד ולהשתדל מאוד בעבודה שנקראת תיקון המדמה. רבי נתן מסביר שהמדמה זה לא הכוונה דמיונות פסיכיאטרים. לא שהכוונה, אדם יושב בבית והוא מרגיש שאריה עכשיו נמצא מחוץ לדלת. זה עניין אחר. יש תרופות מיוחדות לזה. לבעיות כאלה. אבל זה, רבנו מדבר על המדמה של אדם מן השורה. אז היצר הרע כל הזמן מדבר בתוכנו. במעשה מחיגר רבנו קורא לזה המדברים. ומדברים בתוך האדם, כל הזמן יש מחשבות. זה לא בסדר, וזה לא בסדר. זה לא נרגע לרגע הדבר הזה. היום בכלל בדור שלנו, כל הבירור של העולם זה בירור המדמה עכשיו. לכן גם קוראים לממלכה שלו, המדמה, רבנו אומר, שעכשיו ראוי לקרוא לעץ הרע בשם חדש, המדמה. עכשיו, הוא מלך, זקן וכסיל, אבל הוא מלך. אבל יש לו ממלכה, לכל מלך יש ממלכה. ויש לו ממלכה היום עוצמתית, בכל המדיה. זה לשון המדמה, זה הממלכה שלו. משדר לנו שטיפות מוחיות יום ולילה. הבחינה הזאת. וזה כל כך חזק, שזה מה שכתוב, זה הפיוט אומר, ואת נורה ושרף לחוטרה, זאת אומרת, גם אחרי שאדם רואה כבר את כל הניסים, את כל הישועות, זה לדעת, עדיין יכול אדם ליפול בכוח הדמיון. הבירור הכי גדול היום זה בירור כוח הדמיון.
זה הדמיונות שיש לנו. יש דמיונות, במדמה, יש דמיונות של העולם הזה, של רצונות של העולם הזה. אבל כל מי שיודע, כל מי שמקבל רודף אחרי זה ומשיג את זה, אם יש לו, אם זכה שיתנותס לו קצת אמת, אז בסופו של דבר, מה מקבלים מכל זה? וגם אדם מרוויח הרבה כסף. ואדם השיג את הכבוד, השיג את התאוות שלו, בסופו של דבר, מה הוא קיבל באמת מזה? זה הדמיון. שאדם, ברגע שאדם רוצה משהו מהעולם הזה, מתאוות העולם הזה, נדמה לו שבעצם מה שהוא רוצה, מה הוא רוצה בעצם? מה נדמה לו? זה גן עדן. מיליון דולר בעובר ושב, זה ממרה של יהודי בלוס אנג'לס שאמר לי, מיליון דולר בעובר ושב, זה הגן עדן, פה מתחילים החיים. תחתו. מה? תחתו. גן עדן תחתו, כן. העליון זה, אני לא זוכר, זה ב-50-60 מיליון דולר בעובר ושב, משהו כזה. לא, יהודי אמר לי, פה בלוס אנג'לס החיים מתחילים ממיליון דולר בעובר ושב. שאלתי אותו אם הוא התחיל לחיות, הוא אמר, עברתי את החצי. והחלה לחיים. עכשיו, אני זוכר, זה היה לפני 3 שנים בערך, ישבתי אחרי שיעור בתל אביב, עם יהודים, בערך בשנות ה-50 של חייו, שעבר את העולם הזה, הוא הגר בעולם הזה. יש כאלה שהם בשורש, הם מאוד מחמירים, והוא החמיר מאוד בענייני מציאות העולם הזה. והוא ישב וסיפר לי, ישבנו מאוחר בלילה, ישב וסיפר לי. אחרי שהוא סיפר, את כל מה שהוא סיפר, זה היה בערך איזה 40 דקות, ודיבר, בסוף הוא אמר לי, תראה, אני רוצה לסכן לך את הכל במשפט קצר אחד. אמרתי לו, מה? הוא אומר, הכל חרטה. אמרתי לו, זה בירור המדבר. זה נקרא בירור המדבר. אדם רץ, רץ, רץ. רבנו אומר, בבדיחות אתה אומר, מילא אם אתה יודע שיש לך עוד 700-800 שנה לחיות, שווה להשקיע 100 שנה ברדיפה אחרי הצלחות של העולם הזה. באמת, שווה אולי לאסוף מיליון דולר, אחר כך יש לך איזה 700 שנה לחיות, בין כל כך, עד שתשיג את זה, אם תשיג את זה, אתה כבר צריך סייעתא דשמיא שיהיה לך איזה עוזר תאילנדי שיקח אותך לראות את הציפורים ברחוב, לא אתה רודף. אבל באותו רגע, כולנו יודעים את זה, באותו רגע זה כל כך עוצמתי, מי יודע מה מחכה שם בהישג הזה. פעם יש סיפור ידוע ש אחד החסידים של רבנו עזב אותו, יום אחד רבנו ראה אותו עובר ליד הבית שלו, אז הוא קרא לו. אז הוא נכנס, הוא התבייש, אבל הוא היה חייב להיכנס. אז רבנו אמר לו, אתה רואה את השוק מהחלון של רבנו בברסלב, ראו את השוק, היה שם דוכנים, סוסים, מוכרים דברים. אז רבנו אמר לו, אתה רואה את זה? אמר לו, כן, מה אתה רואה פה? אנשים, דוכנים, סוסים. הוא אמר, אתה יודע, עוד 50 שנה היו פה אנשים אחרים, דוכנים אחרים, סוסים אחרים. לאן אתה רץ? אבל זה כוח המדמה. כוח המדמה נותן לאדם הרגשה, יש פה גן עדן. בלהשיג את התאווה, את ההצלחה הזאת, יש גן עדן. והמדמה הוא כל כך חזק בתוכנו, ומיד, כשאדם רוצה את העולם הזה, ברגע שאדם רוצה את העולם הזה, מיד הוא מתחיל לכעוס. אוקיי, הוא לא קיבל את זה. אז הוא כועס. על מי הוא כועס? השורש של הכעס זה על הקדוש ברוך הוא. עכשיו, הצדיק זה הנציג של הקדוש ברוך הוא. אז מיד הוא כועס, באמת הכעס בפנימיות זה על הקדוש ברוך הוא. אבל לא תמיד נעים ישירות לפנות לקדוש ברוך הוא. זה לא דרך ארץ. ברוך השם שיש לנו את הנקודה הזאת, שלא נעים לנו ישר להתחיל לריב עם הקדוש ברוך הוא. ולפעמים גם אדם לא שם לב שבאמת שם הכעס זה באמת על הקדוש ברוך הוא. אבל מי שמייצג אותו בעולם הזה, כועסים עליו. אז הוא כועס על אז הוא כועס על הצדיק שמייצג את זה. וזה גורם, הרבה פעמים זה גורם לאש גדולה מאוד ששורפת את החוטרה. מה זה שורף לחוטרה? את כל מה שהצדיק סייע לו, האש הזאת היא מבטלת את הסיוע הזה. היא מבטלת את הנקודה הזאת. אנחנו רואים את זה שבאמת כתוב בספרים הקדושים שבשורש הפנימי זה מצד מעלת האדם. אבל כשזה נופל לצד הרע, אז האדם, כפשוטו, אומר לקדוש ברוך הוא, מחילה, יש פה טעות. אתה בראת את הבריאה לא בשלמות. סך הכל זה די טוב, סך הכל. אתה יודע, השמש בדיוק מהירה לנו, בפרט עכשיו, בחודש ניסן, מהירה לנו בדיוק בטמפרטורה הנעימה והנכונה. זה לא פשוט. אתם יודעים איך השמש מהירה.
מה זה הפטנט הזה שמאיר לנו כבר 5781 שנה? זה כור גרעיני שכל הזמן מתפוצץ ומאיר לנו, תראה איזה המצאה, הקדוש ברוך הוא ברא כור גרעיני. אז מצד השמש זה בסדר, זה אין בעיה. אבל מה אומר האדם הראשון לקדוש ברוך הוא? האישה אשר אתה נתת עמדי. את מי הוא מאשים? אומר לקדוש ברוך הוא, אומר לקדוש ברוך הוא, אתה, זה בחילה של דבריך, אבל זה בעיה שלך. מה זה הדבר הזה? איך שהיא נבראה, חצי שעה אחרי שהיא נבראה, היא אמרה לאדם הראשון, אני הולך לטייל בגן. אמר לה, אבל את לא מכירה את העולם, עכשיו נבראת. טוב, הוא יכול להתנגד לה? אישה רוצה ללכת לכלל, מה הוא יכול להגיד לה? אי אפשר להתנגד. אז מה אומר לה? לפחות אל תדברי עם אף אחד. את לא מכירה את הבריאה. אני כבר ותיק פה, אני כבר כמה שעות, את חדשה פה. אני אומר לך, אל תדברי עם אף אחד. חוזרת אליו. איך היא חוזרת? מה? עם מקל. לא, עם מקל. עם תפוח ומקל, בעל התורים אומר. נתנה לו מכות. האישה שנתת הימני נתנה לי מן העץ באוכל. בעל התורים אומר, היא נתנה לו מהעץ או מפרי העץ? למה כתוב מן העץ? הוא אומר, בעץ נתנה לי מכות ואמר לי לא אוכל. מה אני יכול לעשות? הוא אומר הדבר ראשון. עכשיו, מי השם בזה? מה, חווה השמה? מסכנה, ככה היא נבראה. מה, נבראה עם סקרנות שהיא רוצה ללכת לקניון. מה יכולה לעשות? אדם, השורש הזה אנחנו רואים כבר בגן עדן לאדם הראשון יש טענות. אז זה, מה זה עושה? זה מסתיר את האור, זה עושה מסך שהאור של הצדיק לא יכול להגיע אלינו. האור של הקדושה לא יכול להגיע אלינו. זה האת החוטרה, את הנורה ושרף לחוטרה. זה האש של הדמיון שבתוכנו, זה מעורר כעס, הקפדות. זה צריך לדעת, לא משנה על מי אדם כועס. לפעמים אדם כועס על אשתו, לפעמים על הילדים, לפעמים על הכלב של השכן, זה לא משנה על מי אדם כועס. כל כעס זה בעצם, זה האש ששורפת את החוטרה. לפעמים אדם אומר, אני כועס אבל אני צודק. לפעמים אדם באמת צודק. הוא צודק שמשהו פה בסדר. בעצם הטענה אדם צודק, בעצם הכעס אדם לא צודק. תמיד צריך לברר את זה. בין עצם העניין לבעצם לעניין של הכעס. גם אם אני צודק בטענה שלי, בסדר, תטען את הטענה, אבל למה בכעס? כלפי בן אדם. מה? כלפי בן אדם. כן. כלפי הקדוש ברוך הוא לא יכול להיות צודק. אתה צודק. תראה, גם... סליחה? האישה צודקת. האישה צודקת? לא תמיד, מה? לפעמים זה... בוא נגיד ככה, בוא נגיד, פעם בשנה, שנה וחצי גם הבעל צודק. הנקודה היא, זה לדעת שאנחנו כועסים, עכשיו איך אדם, ברגע שאדם כועס, איך המנגנון הפנימי עובד? מיד אנחנו מצדיקים את הכעס, שכך ראוי לכעוס. את צריך לדעת, גם אם, לכן אנחנו רואים, גם אם יש פה איזה עניין שבאמת, כן, כלפי האדם, אדם צודק, גם אם אתה צודק, אז זה לא משנה. זה לא מצדיק את הכעס. הכעס הוא לא נכון. הכעס זה נפילה במידות. אבל זה... אז זה ניסיון מאוד גדול, הנקודה הזאת. ואת הנורא מחבל לחוטרה. בפרט שהעץ הרע יודע להיות חכם גדול מאוד בזה. צריך לדעת, יש לו חוכמות, הוא נברא לפנינו בששת ימי בראשית, מאז הוא רק עובד איך להכשיל אותנו. אז יש לו כבר תורה שלמה בנקודה הזאת. לכן, מה כתוב בפיוט? ואת המאיה וחיבה לנורה. מה זה את המאיה וחיבה לנורה? זה המים, זה הבחינה, שיפחי ליבך כמים נוכח פני השם. אין עצה ואין תבונה, רק לבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא. נכון ששיחות חברים, לימוד, זה עוזר לברר את הנקודה הזאת, אבל למעשה בלי הנקודה של תפילה ובקשה מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא תציל אותי מהדמיונות של העולם הזה. דמיונות של העולם הזה, זה לאו דווקא בזה, הבירור המדמה לא דיבר רבנו דווקא על אחד שחושב שתכלית הבריאה זה להיות סגן ראש הממשלה. לאו דווקא הבחינה הזאת. אלא כל הזמן יש מדמה, רק המדמה הוא יותר דק. ככל שאדם עולה ברוחניות, כך הדמיון הוא נהיה דמיון יותר רוחני. וזה מבלבל מאוד את האדם. אפילו אדם יכול להיות במקום רוחני גבוה, עדיין הוא בסכנה של בירור המדמה. אחת הדוגמאות זה ירובעם בן נבט, שהיה אדם מאוד גדול, ירובעם בן נבט.
ולמעשה, רבי צדוק כותב, על פי דברי רבנו הרי הקדוש, שהיה בו בבחינת משיח, משיח בן יוסף, יורבן בן נבט. הוא היה משבט אפרים, מצאצאי יוסף, הוא היה במקום רוחני מאוד מאוד גבוה, יורבן בן נבט. ועם כל זה, דמיון ששמא ייקחו ממנו, יפגעו בכבודו כמלך בבית המקדש, הוא עשה עבודה זרה בעם ישראל, ביטל את העלייה לרגל של עם ישראל לבית המקדש, וכל זה מבחינת נקודה של ברור המדמה. שמעתי מהרב, מהרב בלנשליטה שמע לפני שנים, הוא אמר, למה בעצם היצר הצליח כל כך להטעות ולהכשיל את ירובעם בן נבט? כי אדרבה, בגלל מעלתו, הוא כבר שמח על הכוחות שלו לברר את היצר הרע, ועזב את נקודת התפילה לראות מול העיניים, הוא יכול להכשיל אותי. ברגע שהוא עזב את הנקודה הזאת, מיד הוא יכשיל אותו. מה? כן, כן. זה, האדם צריך כל הזמן לדעת. זה, יש ספר שיקרא חוכמת המצפון, אז הוא שם שואל את השאלה, למה ירובעם בן נבט נכשל במה שנכשל, ומשה רבנו לא נכשל? אז הוא אומר, בגלל שמשה רבנו כל ימי חייו ידע, כל רגע אני יכול ליפול, אני יכול להיכשל. זה אשרי אדם יראה תמיד. היראה צריכה להיות, אני תמיד יכול להיות, אדם מועד לעולם. בעולם הזה אדם מועד לעולם, תמיד אני יכול לטעות. אפילו אם כבר עליתי במעלות רוחניות. אצלנו זה, אנחנו לא בבירור של ירובעם בן נבט, אנחנו בבירור עוד הרבה הרבה יותר נמוך מירובעם בן נבט. אבל, ועל זה אין עצה, אין עצה ואין תבונה, אלא התפילה לקדוש ברוך הוא. והתפילה צריכה לבוא ממקום, אני בסכנה. היצר היה יכול לבלבל אותי, והוא יותר חכם ממני, כי הנחש היה ערום מכל חיית השדה, הוא יכול לבלבל אותי. אם אדם יודע את זה, הוא יודע שהיצר היה יכול לתות אותו, לבלבל אותו, להפיל אותו ולהכשיל אותו, ואנחנו רואים, ירובעם בן נבט נבחר על ידי הקדוש ברוך הוא, להיות מלך על 10 שבטים. ורבי צדוק כותב, בכמה מקומות הוא כותב בפירוש, מה תיקונו של ירובעם בן נבט? להיות משיח בן יוסף. ובכלל הוא מבחינת איזה נשמה גדולה, זה היה הנשמה של ירובעם בן נבט, שהוא מבחינת משיח, זה לא פשוט. הוא אומר, תיקונו זה להיות משיח בן יוסף. ועם כל זה, היצר יכשיל אותו. היצר כנגד זה, זה האת המאיה ושרף לחוטרה, ושרף אל... וחיבה לנורה. העצה זה אשרי אדם יראה תמיד, אדם יודע תמיד, אני אדם מועד לעולם, אני יכול ברגע אחד ליפול ולהיכשל בדברים מאוד מאוד חמורים, מאוד קשים, ולפחד, לא לפחד שיחליש אותנו, אלא לקחת את היראה הזאת לתפילה, וזה שומר על האדם. עצם העובדה שאדם יודע את זה ומבקש מהקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא, זה שומר על האדם. אז זה הבחינה של את המאה וחיבה לנורה. אחר מכן כתוב, ואת התורה ושתה למאיה. בא השור ושתה את המים האלה. המושג הזה שור, יש שור שבקדושה ויש שור שבקליפה. השור שבקדושה זה משיח בן יוסף. זה בחור שורו הדר לו וקרני רעם קרנב. זה נאמר על יוסף הצדיק. ולכן משיח בן יוסף נקרא בחינת שור. השור כוחו רב, אנחנו יודעים, השור זה בהמה חזקה, והבחינה של כוח משיח בן יוסף, זה היה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. מה זה העניין של הלהבה? מה ההבדל בין אש לבין להבה? שכתוב בפסוק, זה פסוק בעובדיה, לביא, זה פסוק שאומר, בית יעקב זה אש ויוסף זה להבה. מה ההבדל בין אש ללהבה? למעשה, ואנחנו רואים שבפסוק זה מחלק את זה לשניים. הלהבה למעשה זה התפשטות כוח האש למרחוק. מה זה ההתפשטות של כוח האש למרחוק? זה להאיר בתוכנו את האש. האש של התפילה, האש של האמונה, לבאור לקדוש ברוך הוא. משיח בן יוסף בעצם הוא זה שמעורר את הלב שלנו לבאור לקדוש ברוך הוא. זה השור שבקדושה. זה לעומת זה עשה אלוקים. יש שור שבקליפה שזה קליפת עשיו. קליפת עשיו זה לא כמו קליפת ישמעאל. עשיו זה בחינה של חכמים. ועבדתי חכמים מאדום, מכלל שיש חכמים באדום. לכן אנחנו רואים גם שהעמים שהם צאצאי אדום, הם יותר תרבותיים וחכמים ומשכילים מהעמים של ישמעאל. היום זה אירופה, אמריקה,
לא, אמריקה זה בעצם ענף של אירופה. רובה, לא כולה, אבל רובה, זה ענף של אירופה. יש חוכמה. החוכמה זה, בסופו של דבר, תכלית אחת יש לכל החוכמה, והיא לקרר אותנו. לקרר אותנו בעבודת הלב, בעבודה הפנימית, בעבודה הפנימית. לכן, באמת, יש חוכמה של המדעים, זה חוכמה אמיתית, חוכמת המדעים, זה חוכמה אמיתית, זה לא... זה, באמת היא נקראת חוכמה חיצונית. בספרים הקדושים כתוב שכל חוכמת המדעים זה חוכמה חיצונית. אבל שרואים את כל פיתוחי הטכנולוגיה, עכשיו בכלל, המדיה, יש לה כמה מטרות למדיה, אבל הדבר הראשון זה לקרר את האדם היהודי, להכניס בו קרירות בלב. לכן, כנגד זה, באמת זה לא פשוט, נקודת הקירור שקרחה בדרך, שקרר אותך, כי ברגע שאנחנו מתקררים בלב, אנחנו מתקררים מנקודת הרוחניות, מיד היצר כבר יודע להבהיר לנו את הלב בכיוונים אחרים. כי האדם היהודי, במהותו הוא בוער. רבנו אומר את זה בתורה ממתת, שלב האדם היהודי בוער עד אין סוף. השור שלנו הוא כל כך גבוה, שנשמות ישראל הוא כל כך גבוה, שלמעשה אנחנו כל הזמן בוערים. מצד השור שלנו אנחנו בוערים. אם, מה היצר עושה? הוא לא יכול לבוא ישר לבן אדם, להגיד לו, בן אדם שיש לו דעת, יש לו יראת שמיים, להגיד לו, לך תעשה עבירות. יש לו אסטרטגיה, הוא מתכנן מהלכים, היצרה. מה הוא עושה? קודם כל לקרר את האדם ברוחניות. והוא יודע, יהודי מתקרר ברוחניות, זה עניין של זמן שהוא מתחיל לבאור לרצונות העולם הזה. למה? כי זה המהות הפנימית שלנו. המהות הפנימית שלנו זה הנקודה של הבערה. אז זה את התורה ושתה למאיה. לקרר לנו את עבודת הלב, את העבודה של התפילה. ורבנו כותב, בסוף ליקוטי המוהר"ן כותב, רבנו אומר, וכל העניין שלי בעולם זה רק לעורר את התפילה בעם ישראל. זה הבחינה של האש שלי תוקד עד ביאת המשיח. זה האש של הקדושה, לבוא לקדוש ברוך הוא. זה את התורה ושתה למאיה, ואת השוחט ושחט לתורה. השוחט זה הבחינה של משיח בן יוסף וגם משיח בן דוד, אבל ההתחלה צריכה להיות על ידי בחינת משיח בן יוסף, שיעורר בתוכנו את ההתלהבות של הלב. זה להבהיר. רבנו אומר שהצדיק מסיר את האפוריות, את האפר שיש לנו על הלב. האפר שיש לנו על הלב, הכוונה זה כבדות הלב. ואנחנו רואים כמה קשה להתעורר בתפילה אמיתית. באמת אין יהודי שלא רוצה להתפלל מעומק הלב. זה התפילה מעומק הלב, כתוב בספרים הקדושים, היום מישהו הראה לי מאמר, תורה שהרשש כותב, אומר, עיקר תיקון העולם זה העניין של התפילה. אפילו יותר, יש בחינה שזה יותר אפילו מהלימוד של התורה. הבחינה, יהודי מתפלל מעומק הלב משנה את כל הבריאה. זה לא פשוט. תפילה שבאה מעומק הלב, זה ברגע אחד אפשר לסובב את כדור הארץ עוד סיבוב. מרוב העוצמה של התפילה של האדם היהודי. תפילה שבאה מעומק הלב, כל העולמות תלויים בדבר הזה. יש לנו כוח עצום ונורא בנקודה של התפילה. אבל בגלל מה שהמסכים שיש לנו על הלב, אז צריך את השוחט שישחוט את השור. השוחט ששוחט את השור, זה הצדיקים שהם בחינת משיחין, בפרט משיח בן יוסף, שהוא צריך לעמוד כנגד קליפת עשיו, והעמידה שלו כנגד קליפת עשיו יותר מאשר ללמד אותנו תורה ולתת לנו עצה, זה לעורר לנו את הלב בתפילה. זה להכניס חיות והתעוררות באדם. ואז המלאך המוות, הוא רואה את העבודה הזאת, ואת המלאך המוות ושחט לשוחט. כי המלאך המוות הכוונה שהוא נלחם בכל כוחו בצדיק שרוצה להבהיר לנו את הלב. יותר מהכל הוא רוצה, ולכן, מכיוון שזו העבודה של משיח בן יוסף, מכמה סיבות, אבל אחת הסיבות זה שהוא מוסר את הנפש ושואל לנו, לכן כתוב שצריך להתפלל שמשיח בן יוסף לא יהרג על ידי זה. זה מה שבסידורים הספרדיים כתוב בברכת בוני ירושלים, זה בעצם המקור, זה רבנו ארי בשאר הכוונות, והוא אומר, רבנו ארי אומר, שצריכים כל יום, בכל תפילת עמידה, להתפלל על משיח בן יוסף שלא יהרג על ידי ארמילוס הרשע. כי ההתמקדות
ההתמקדות של הסיטרא אחרא זה על משיח בן יוסף, להרוג את משיח בן יוסף. זה שהם יכולים, שיש סכנה, זה נובע ומשתלשל מירובם בן נבט. בגלל החטא, שני העגלים שהוא עשה בבית אל ובדן, הוא עשה שני עגלים, בגלל זה יש כתרוג על משיח בן יוסף, לכן הוא יכול להיהרג. בגמרא, במסכת סוכה כתוב שלעתיד לבוא יהיה מספד גדול, והגמרא שואלת על מה יהיה המספד, זה יהיה כבר בזמן הגאולה. על מה יהיה מספד? אז הגמרא אומרת שתי פירושים. יש אומרים שעל זה שמשיח בן יוסף נהרג, זה דבר אחד, ופירוש שני זה על שהצדיקים יראו כמה גדול היה היצר הרע שנלחם בהם, אם יפקו מרוב מה שהם יחוו, מה הם עברו בעולם הזה. שיהודי עובר את העולם הזה יחסית בשלום, זה לעתיד לבוא אנחנו נפקה, שאנחנו נראה רק מה עברנו רק, איזה מלחמות נוראות. אז הגמרא אומרת שתי פירושים על מה יהיה המספד. אז מובא בספרים ששתי הפירושים האלה זה האפשרות להציל את משיח בן יוסף. מכיוון שיש פירוש שהמספד זה לא על הריגת משיח בן יוסף, זה על הדבר השני, זה מאפשר. כי אם היה רק פירוש אחד, שהמספד הזה על הריגת משיח בן יוסף, בכך הוא היה נהרג. מכיוון שיש אפשרות אחרת, לכן אנחנו יכולים להתפלל על משיח בן יוסף. מה שנגזר למטה זה מה שקוראים לנו. כן, בדיוק. התורה היא קובעת את הנהגת העולם. זה לדעת. אנחנו יודעים, יש פירוש, הצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, בדרך כלל, על איך אנחנו מפרשים את זה, את העניין של הצדיק גוזר, שהצדיק יכול לבטל גזרות על ידי תפילות. זה הפירוש הרגיל של זה. אומר רבי צדוק הכהן בפרי צדיק, הוא אומר פירוש נפלא מאוד, הוא אומר, זה ודאי נכון, על ידי תפילות אפשר לבטל גזרות. הוא אומר, על ידי לימוד התורה ופסיקת ההלכה אפשר לבטל גזרות. זאת אומרת, אם הלימוד הוא באופן כזה, הוא אומר רק שזה יהיה על פי דרך התורה. שהלימוד יהיה על פי דרך התורה, ברגע שהלימוד הוא על פי דרך התורה, אז אומר רבי צדוק, על ידי זה בשמיים צריך להתנהג כמו שהתורה אומרת. זאת אומרת, זה כמו הפירוש פה. שבוע שעבר קצת דיברנו על זה, הזכרנו זה, אחרי השיעור קצת דיברנו על זה, שעכשיו כל הסוגיה העצומה שיש בעם ישראל, יש קורונה, אין קורונה, יש חיסון, כן חיסון, לא לקחת חיסון, ושומעים שצדיקים, יש צדיקים, צדיקים אמיתיים שאומרים לקחת את החיסון. אז אנחנו לא אומרים שום דבר, לא לכאן, לא לכאן. אם כבר גדולי תורה אומרים, אז הם יגידו מה לעשות. אבל אמרנו ש... אחד האפשרויות, ואחר כך שמעתי גם אפילו חיזוק קצת לנקודה הזאת, שאחד האפשרויות שצדיקים אומרים לקחת את החיסונים, גם אם יש בהם בעיות, גם אם זה נכון שיש בהם בעיות, אז ברגע שהם אמרו לקחת, אז הם שומרים. עצם העובדה שהם אמרו לקחת ולא לדאוג, זה עצמו יהיה השמירה עלינו. אז למה? כי ברגע שדעת תורה פסקה הלכה והוראה לעם ישראל, אז זה קובע את המציאות, ולא המציאות קובעת את ה... את ה... את ה... גם אם יש תוכניות, זה משנה אותם. הזכרנו, שבוע שעבר דיברנו, כמדען שדיברנו פה על זה, שכשהתחילו הטיסות במטוסים, רוב הפוסקים אמרו שצריך לברך הגומל. היו כמה פוסקים, וגם האדמו"ר מבעלז, רבי אהרון מבעלז, שאמר לא לברך הגומל. הם פסקו לא לברך על הטיסות הגומל. פעם אחת שאלו את רבי אהרון מבעלז, למה הוא אמר, בדרך כלל לא היה מנהגו ללכת לפסוק הלכות. הוא היה צדיק קדוש מאוד. אבל לא היה מנהגו לזה, בפרט שרוב הפוסקים הוא מברך. שאלו אותו, למה אתה מזה? דרך אגב, עד היום, בז לא מברכים הגומל. אז רבי אהרון מבעלז אמר, למה אתם אומרים כן לברך? אז אמרו לו, זה היסוד של לברך הגומל, זה אדם היה במקום סכנה, יצא. אתה צריך לברך הגומל, להודות לקדוש ברוך הוא, שיצא במקום סכנה. אז רבי אהרון מבעלז אמר כך, אנחנו נפסוק להלכה שלא צריך לברך הגומל. אז הוצאנו את הטיסות מגדר הסכנה. זאת לא המציאות קובעת את ההלכה, ההלכה קובעת את, קובעת את המציאות. אז זה מה שאנחנו מתפללים. אז כתוב, רבן נוערי אומר, להתפלל למשיח בן יוסף, אז לכוון קצת יותר באופן פרטי, שכמובן תשכון בתוך ירושלים, וכיסא דוד עבדך, מהרה בתוכה תכין. המילה כיסא,
אז כתוב לכוון על האלף של המילה כיסא, זה אור רוחני מאוד גבוה, זה נקרא אור שנמשך מנוקבה דפרדסקה, זה שם רוח חיים למשיכה, ככה מובא בזוהר הקדוש. אז רבנו אריה אומר, לכוון שימשך רוח חיים מהאלף של המילה כיסא, שזה מקום, מרמז על מקום רוחני מאוד גבוה, ועל ידי זה הוא יוכל לנצח את הרמילוס הרשע. ככה אומר רבנו אריה הקדוש. אז זה השוחט שישחט את התורה. והמלחמה של המלאך המוות כנגדו, מלאך המוות נלחם כנגד השוחט, ועד שיבוא הקדוש ברוך הוא וישחט למלאך המוות, שזה הבחינה של גילוי משיח בן דוד, שיבטל בכלל את הרע מן העולם.